חברת גולדן טורס, המתמחה בחבילות שייט ברחבי העולם, ארגנה בפסח חופשה לקבוצה של כ-40 ישראלים באוניית הפאר MSC פנטזיה, או ליתר דיוק MSC פנטזיה. לאחר נחיתה בצפון איטליה בנמל התעופה של ברגמו, המשיכה הקבוצה לביקור בעיירה הקסומה סירמיונה על שפת אגם גרדה. טיול ברחובותיה הקטנים של מצודת סקליג'רו מהמאה ה-13 היא טעימה נפלאה, תרתי משמע, מאיטליה היפה ומהג'לאטו האיטלקי, גלידה במגוון טעמים אינסופיים. Okay. And you? Fine, thank you. חג שמח. חג זה ערוץ 2, תראו את זה. בוקר טוב, אני בני רפפורט, סמנכ"ל של חברת גולדן טורס מקבוצת אחים אברמוב. אנחנו נמצאים היום בקטקלון ביוון. הגענו לכאן עם האונייה המדהימה שאתם רואים מאחוריי, MSC פנטזיה. נמצאים כאן עם קבוצה של לקוחות שלנו שיצאה מוונציה להפלגת הבכורה של אוניית MSC פנטזיה להפלגות של קיץ 2014. היום פסח, אז אנחנו נאחל לכולם חג שמח. אתמול ציינו באונייה בסדר, מיני סדר, את חג הפסח, ואנחנו מאחלים לכם אביב וקיץ פורח עם הרבה הפלגות, הרבה הנאה, ולפני הכל בריאות. גולדן טורס בעצם היום מבין החברות המובילות בארץ לארגון של חבילות שייט. אנחנו מתמחים בכל חברות השייט הבינלאומיות. אנחנו בייחוד מתמחים בלהתאים את החבילת שייט לפי הצרכים של הלקוח, ואנחנו נשמח מאוד לשרת גם אתכם, אז תנסו אותנו.